מורי ורבותיי, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת צו, שבת הגדול, מבורך, עזרת השם. כרגיל נספר סיפור על אישה אחת שאני מכיר אותה באופן אישי מאמריקה. היא קנתה לסמלה לחתונה של הבת שלה, והסמלה הזאת הייתה מאוד יוקרתית ונדירה, והכפתורים שהיו בה נפלו לה, שני כפתורים. חיפשה, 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 לא מוצאת כפתורים. מה עושים? התקשרה לחברה ואמרו לה, את לא יכולה לקבל את הכפתורים בלבד, את תצטרכי להזמין עוד סמלה. היא סמלה יקרה. מרוב שהיא הייתה צריכה את זה, היא הזמינה עוד סמלה. מה עם הסמלה? מה עם הסמלה? מתי היא מגיעה? מגיעה כבר החתונה. אומרים לה, זה יגיע רק שבוע אחרי החתונה המשלוח. מה אני עושה? נשים עכשיו יושבות על הכיסא, נכון? זה קשה, אישה שירת לפני האירוע שלי, אני צריכה את הסימה שלי. גבר, מה עושה? הולך שנייה אחת לזה, מחליף חוצה, צ'יק, נגמר הסיפור. הולך לרוי על מן פרסומת סמויה, קונה חליפה. קשיבו תומרה ורבותיי, תראו מה זה בורא עולם, ישתבח שמו ויתעלה. היא הלכה בשביל לעשות כמה תיקונים, בדברים אחרים, בגדים, והגיעה לתופרת. היא מגיעה לתופרת, והיא רואה את החברה שלה, עם אותה סמלה בדיוק. וואו! מתוך כמעט חצי מיליארד תושבים באמריקה, מה הסיכוי שהחברה שלה תבוא עם סמלה בדיוק כמו שלה? טוב, עכשיו, מה זה יעזור לה? היא מרגישה שהיא דורכת על משהו. על מה היא דורכת? על הכפתורים של הסמלה. של ההיא. מה, אני לא צריכה אותם? לא, אני לא אוהבת כפתורים, אני עושה תחרה. היא לקחה את הכפתורים, בחינם, לקחה אותם, שמה אותם בסמלה. תגידו לי, אתם, מורי ורבותיי, יש כזה סיכוי בעולם, אם לא בורא עולם? נשיקה מבורא עולם? זה חג הפסח שאנחנו יכולים להיכנס אל המורה ורבותיי. שבת הגדול זו שבת שאנחנו מדברים בה בהלכות, בהגדה, על הניסים, על כל מה שהולך להיות בשולחן של ליל הסדר. תדעו לכם, מורה ורבותיי, זה חג של אמונה. מי שרוצה להגיע לחג הזה כמו שצריך, חייב להתחזק באמונה, להכין את עצמו ללילה הגדול הזה, שבו זה עיקר האמונה, שעם ישראל יצאו ממצרים. בניסי ניסים, הקדוש ברוך הוא העיר להם ונתן להם את הכוח להשתחרר מהמצרים, לתת מהמצרים של מצרים, ולהיות עבדים של בורא עולם לנצח נצחים. יהי רצון שיהיה כולם שבת שלום ומבורך, וחג פסח קשה ושמח.